שלום שלום מהקומה השישית בבלומפילד. אנחנו עם המחזור ה-30 בליגת הבורסה לניירות ערך, ובני יהודה והפועל חדרה ינעלו את החלק התחתון של הטבלה הזאת במשחק שיעצב את התחתית כולה. משתחרר טוב, שני שחקנים יש בתוך הרחבה מחכים לכדור הזה. הכדור מגיע טוב, אבל אוי, אוי הבעיטה של מיוריץ'. אף אחד משחקני חדרה לא מגיע מתוך הרחבה, ועכשיו הבעיטה מרחוק. הנה הפועל שולם שוורץ חדרה בהתקפה הזאת. יופי של כדור פנימה ויופי של שער. חדרה עולה ל-1-0. שפו ענק לשלום אדרי עם הכדור הזה לשובל גוזלן, וגוזלן יודע את העבודה והוא כובש. לא, מה פתאום, הכל זה ראשוני אצלך. הנה עכשיו, עכשיו לא היה נבדל, וגם אין נגיעה שלו בכדור. זנתי מקבל, בועט! לפקוביץ' עודף לקרן. והנה עכשיו, זה יכול להיות השער. אדיר בועט לחוץ. יויץ' מתכנן לבעוט לשער, הכדור שלו נעדף על ידי רובי לפקוביץ'. נכון שבדרך זה נוגע בשחקן נוסף ואמור להטות את לפקוביץ'. רגע, רגע, הנה אחת אחת, הנה אחת אחת. בני יהודה חוזרת למשחק רבע שעה לפני התוספת. בת שיראי. בת שיראי הוא זה שכובש, שער ראשון שלו לבני יהודה. אמרתי לכם שהוא מסמפת את הפועל חדרה. לא היה פנדל, ומהעבר השני ההגנה של בני יהודה לחלוטין לא מוכנה, וחדרה יכולה לסגור עניין. נירון על הדשא, מרמנטיני סוגר עניין, וככל הנראה מוריד את בני יהודה לליגה הלאומית. או! איזו דקות סיום של בני יהודה, גם במשחק בשבוע שעבר וגם במשחק הזה. הנה בני יהודה בכל זאת, באנרגיות האחרונות, נסיגות 2-2. רגע, רגע, יוסי שואל, כמה זמן נשאר? 4 דקות, יוסי. 4 דקות, זה 2-2. בת שיראי עם השער השני שלו במשחק הזה. אני לא צריך יותר מזה כדי לעשות שערים. שיגעון כאן בבלומפילד, ומהעבר השני כבר חדרה, שיכולה לעשות מזה 3-2, ועושה 3-2 עם שער עצמי. אתם רוצים לומר, טרגי, זה טרגי. שער עצמי של בני יהודה בדקה 93 מוריד אותה לליגה הלאומית. הנה השריקה, יוסי אבוקסיס, אנחנו נשמע אותו כמובן, אבל יוסי אבוקסיס יודע מה שכולם יודעים, ההפסד הזה מוריד את בני יהודה לליגה הלאומית.